אחר שלום, לי קוראים עודד שובל. אני מתאר לי שאתם הרבה זמן בשוק המטח או בשוק ההון, עברתם בהרבה מכללות, אתם משקיעים הרבה בלימודים, אבל אני יכול להראות לכם דבר מדהים. אני יכול להראות לכם התנהגות מאוד מיוחדת של השווקים האלה, גם שוק ההון, כמובן, מדדים, שוק המטח, ברמות מדהימות, איך אנחנו נכנסים לטריידים ארוכי טווח, עם סטופים מאוד קצרים, התנהגות מדהימה של השוק בנקודות מאוד מאוד מסוימות, בלי כלים טכניים, לא בולינגר, לא סטוקסטיק, לא MACD, לא ממוצעים נעים, לא כלום. פשוט מאתרים את הרמה, מוד כניסה מיידי שמוציא לכם טריידים מדהימים, בלי קשר לאירועים כלכליים, בלי קשר להודעות. אני יודע, זה נשמע לא אמיתי, זה נשמע too good to be true, אבל זו האמת. גם כשמכירים את תורת הגלים ויודעים שאנחנו רוצים הרבה פעמים לחפש את גל 3, אתם תראו איך מהנקודה הזאת שאתם לא צריכים להשקיע בחשיבה, יוצאים מהלכים שאתם פשוט לא מעכלים, שנכנסתם אליהם בטווח המסחר שאתם סוחרים עם סטופלוס כל כך קצר. מהלכים פשוט מדהימים, שיוצאים לדרך עם רמת סטופ ממש אפסית. אני כל פעם מתפעל מחדש, כל פעם שאני רואה את זה בטווחים כאלה ובטווחים אחרים, כמו המהלך הזה שיצא בדיוק מאותה נקודה מיוחדת עם סטופלוס ממש אפסי, למהלכים האלה, אני אראה לכם את זה קורה בגרפים יומיים, בגרפים שבועיים, פשוט מהלכים מדהימים, ואני אראה לכם איך לנהל אותם, צורה מאוד מאוד פשוטה. אם אתם בשוק ההון, אם אתם נאבקים בשוק המטח, באסטרטגיות, אם כבר אתם מתייאשים, אתם לא עקביים, אתם חייבים לבוא לראות מה שיש לי להראות לכם. חבר'ה, אני אפיל לכם את הלסת. אתם תראו שאתם תיצאו עם עיניים פעורות לרווחה אחרי מה שאני אראה לכם. כל מה שאתם צריכים, קחו את זה ותשנו את דרך העבודה שלכם לתמיד, לא צריך יותר כלום. כל מה שאתם צריכים זה רק להגיע לאתר שלנו ולהירשם, רזיאל שלכם, זאת הסדנה שאתם רוצים. חבר'ה, אני הרבה שנים בשוק הזה, אני מכיר את הכל, ראיתי את הכל, כתבתי הרבה ספרים, אתר מוצף במידע חינמי, אבל כמו מה שאני אראה לכם, לא ראיתם באף מקום. לא עוד איזה רובוט, לא עוד איזה אסטרטגיה, לא עוד איזה גישת עבודה, פשוט דבר מדהים שיפיל לכם את הלסת. אני ממתין לכם באלבריה, תירשמו לסדנה הזאת, בסיום הסדנה תקבלו חוברת מפורטת, שלמעשה תכסה את כל חומרי הסדנה ואפילו יותר, שתוכל גם להמשיך וללוות אתכם. תודה רבה לכם חבר'ה, אנחנו מחכים לכם אצלנו, להתראות.